באנו הנה לקרוא להפסקת השנאה וההסתה, למאבק בגזענות, לדרוש פתרון מדיני, שתי מדינות לשני עמים. ממשלה של מסיתים, צאו מיד מהשטחים! ממשלה של מסיתים, צאו מיד מהשטחים! אשמים בהסלמה נמצאים בממשלה! אשמים בהסלמה נמצאים בממשלה! בקמפיין של הליכוד, אתם בטח זוכרים, לא עבר הרבה זמן, הם אמרו שהמפלגה שלי מכוונת את דאעש לירושלים. במשמרת של מי ירושלים עולה בלהבות? במשמרת של מי אנשים מפחדים לצאת מהבית? במשמרת של מי מבצעים לינץ' ברחוב ואנשים חפים מפשע? ראש הממשלה נתניהו מוביל במו ידיך בלי בושה את ההסתה, השנאה והלהבות. פחד, ועוד פחד שהוא מעורר ומוציא את החיה שבאדם. האומץ הוא הכוח שמאפשר להתגבר על הקשיים האדירים בדרך לסיום הסכסוך. ערבים ויהודים כאחד, שיפסיקו את גל ההסתה. המדינה תשנה פאזה, העם ישנה פאזה לעתיד יותר טוב, לשחר חדש, לשלום אמיתי, לשלום אמיתי. תודה רבה לכולם.